אז מה שלכם כולם? אני אושרת לזולי. סתם אני שלב. כן, החלפתי סקין. טוב, אני צריך צבע כזה, וצבע, רק רגע, צבע שחור אם יש כזה דבר. וואלה. טוב, אז יהיה קל לצייר את הדבר הזה, כי זה פשוט נמר. טוב, וגם לא יהיה לי מסובך. וגם אם שמתם לב, רגע אני אשים על F3. יש לי אוזניים! כן, יש לי אוזניים קטנות בולטות. אם אתם רוצים לראות את הראש שלי, אז טאדה! שכחתי גם ירוק. כי העיניים שלי ירוקות. טוב, בואו נחזור. טוב, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אני קודם כל עושה את הרגליים שלי. ונראה לי אני אעשה את זה כמה חלקים. מקווה שלא ייכנסו לי זומבים לאיש. ובפעמים הבאות שיהיו לי יותר סאבים, אני גם אעשה... איך קוראים לזה? אני אעשה עוד דברים קיצר. ואני גם אפתח איזה סדרה עם חבר שלי. אם הוא יוכל כמובן. או עם אחותי הקטנה. אפילו שלא נראה לי. טוב, רגע. אני צריך לראות את הרגליים שלי, אני לא זוכר איך הן נראות. טוב, אני רציתי לראות את הרגליים שלי, כי אני לא זוכר איך הן נראות. בהתחלה? השתכלו אותי, אני אושרת לזולי בלי בגדים. אם אתם יודעים איך לשים בגדים תגידו לי, כי אני חייב. כי לא בא לי להיות עירום. אני לא המלך בעירום. תסתכלו מה גיליתי. כשאתה יורד, יש לך טוסיק. תסתכלו, טוסיק. וכשאתה עולה אין לך את זה, אבל טוסיק. טוב, בוא נחזור לרגיל שלי. שכחתי איפה הנקודות. שלום הסלוטים. שלום הזולים. אוסלוט, תודה על הסקין. אסלוט. טוב.
לא תיקנתי. פיקנתי. אופסי. בובי או בובי. ואז כאן יש נקודה, לא, אין כאן. כאן. יש. וכאן יש. נכון? עשיתי את זה טוב, נכון? כן. עשיתי את זה טוב אני. יאללה. צהוב. תראה איך אתה מתלבש. אני נמר צהוב, חבל, חייל לטוסיק.